ואמרו חז"ל, כל ישראל ערבים זה לזה, ואין דוגמה יותר מאשר סיפורו של שולי משולם ומשפחתו. שולי, בחור צעיר, נסע לטייל בתאילנד במקום להתגייס לצבא, שם הוא נעצר בטעות על ידי המשטרה המקומית. משפחתו נחלצה מיד לעזרה. אביו משולם, נהג מונית מראש העין, פתח במאבק ציבורי בתאילנד לשחרורו של שולי. בואו נראה תקציר של המאבק המדהים של אביו ומשפחתו. כבר 3 חודשים יושב בחור, ילד תימני טוב בכלא התאילנדי, בלי משפט ובלי לדעת מתי הוא יצא לחופשי. אז שולי, השיר הזה מוקדש לך. בלעדיך ראש העין בוכייה, ובמרמורק מזילים דמעה. אתה הילד של כולנו, תחזור מהר, לא נפסיק לשיר עד שתשתחרר. שולי, יושב בקוואסנים כערה של נודנס, אפילו לא ראיתי שבפנים היה גם פודס. כשאתה לא פה זה כואב בתוך הלב. שכבתי עם ליידי בוי בלי לשים לב. זה 3 חודשים, שולי כלוא אצלכם בכלא, על לא עבד בחפו. ילד טוב, שמיים, ועד גיל 11 אפילו נגע בסיגריה. סוטי, לובי, תביש פישטה לבטא. אהלן הילד. אהלן הילד. ששרה לא ראיתי פטרן. בבית הג'וואל. בגולה. לובי. אם אני מוריד את הפניקה תוך 10 דקות, אבל יגיע פעם. לא נשתה וקושבים שלנו, נוריד את הפניקה. נוריד את הפניקה, תקנח את הכדור, נוריד את הפניקה, ולך תדבר עם החבר'ה, לפי יעשה עצובה. שולי, שוב תהיה איתנו, שוב יחזור אליך. שולי. אהלן. תמונה על הטיל. כלול במחיר. כלול. שולי. שולי מותק, אני חייב לנתק למה העורך דין עולה על עמוד. מה מהילד אמר? הכל בסדר, אחלה מחפשרית. אהלן.